חולין דף פ"ז, <פיזין> אנחנו ממשיכים בסוגיה של כיסוי הדם, החיוב לכסות את הדם של חיה ושל עוף, לא של בהמה. אומרת המשנה, מי חיה בכיסוי הדם? הזה ששוחט, זה המצווה שלו. ואם הוא לא עושה את המצווה, כמו שכתוב בתורה, ושפך וכיסוהו, שמי ששופך, מי שעושה את השחיטה, הוא מכסה, אם הוא לא עושה את זה, אז כל אחד מכלל ישראל חייב לעשות. מכיוון שהפסוק הבא אומר, ואומר לבני ישראל, מה זה הלשון הזה? פתאום אני אומר לבני ישראל? והוא אמר, ודאי שזה בני ישראל. בני ישראל הולך על הפסוק שלפני זה, שכל אחד מכלל ישראל חייב בכיסוי אדם. אומר דגמורה שמהמילים ושופך וכיסוהו, אנחנו לומדים משהו חשוב לכל התורה, לכל השס, לאל וזה מהסוגיה שלנו. כשמגיע למצוות, חייבים לכבד את המצווה. זאת אומרת, היד ששחט זה היד שעושה את כיסוי אדם, ולא... לבעוט באפר עם הרגל ולעשות את זה בדרך בזיון. אומרת הגמרא סיפור נורא. בן אדם בא ושחט חיה. והוא היה חיה בכיסוי אדם. בא שמעון החבר שלו וחטף את המצפה ממנו, עשה כיסוי אדם. אז הם הלכו לדינתו ארץ הרב גמליאל. אמר הרב גמליאל, שמעון חייו עשרה זהובים. עשרה זהובים בזמן הגמורה זה היה משכורת לשנה ושלושה חודשים. 15 חודש משכורת, סכום ענק. אומרת הגמורה, שלא רק זה, אם הוא היה חוטף למשל את פירקס המוזון, זה הולך לפי הברכות ולא לפי המצוות. אז הוא היה חייב 40 זהובים. מעשה שהיה, אומרת הגמורה, עם רבי. בא הצדוקי לרבי ואמר לו, הרי כתוב בפסוק, כי הנה יוצר הרים ובואי רי רוח. משמע מה הפסוק, שיש שני ריבונו של אילומס, אחת בראת הרים ואחת בראת הרוח. אמר לו רבי, שויטר. תמשיך בפסוק, באותו פסוק כתוב, השם צבוי שמוי, זה הקודש ברוך הוא יש, זה רק אחד, לשון יחיד, הוא עשה את הכל. אמר הצדוקי, אוי, באמת אני צריך לחשוב על זה? תן לי שלוש ימים לחשוב. כנראה זה היה בעיה רצינית, עם מפסידים כלפי רבי בכזה מריבה. עולה עכשיו שלושה ימים, הוא מספר דג מורש שרבי ישב בתענית שלושה ימים. כשהגיע היום השלישי הוא היה רעב מאוד, הוא בא לאכול. דפיקה בדלת, אומרים לו בני המשפחה, זה הצדוקי, הצדוקי הגיע. אמר רבי, כתוב בפוסק, וישנו בברוסי רויש, ולצמוי ישקוני חוימץ. הכניצו חומץ. הכניסו חומץ, הכניסו משהו מר לתוך האור שלי, סוף סוף אני רוצה לאכול, והנה הצדוקי מגיע. מספר לגמורש <coughs> שזה לא היה אותו צדוקי, זה היה צדוקי אחר. הוא בא לספר לרבי בשורה טובה. אותו צדוקי לא מצא תירוץ, זה מה שאמרת, והוא קפץ והרג את עצמו. קפץ מהגג. אמר לו רבי, בוא תשב איתי, בוא תאכל סעודה, מגיע לך סעודה. אומר תגמורה שהוא ישב ואכל סעודה, ואחרי הסעודה רבי רצה להתפטר ממנו, רצה לזרוק אותו מהבית כדי שהוא לא שלא יברך ושלא יענה אומל. אמר לו, הציע לו רבי, אני אתן לך 40 זהובים, שזה משכורת של חמש שנים, העיקר אל תשב איתי בברכס המוזן. אמר לו, עזרו לא, כי לא, לא, אני מעדיף ברכס המוזן ולא... משכורת של חמש שנים, לא ארבעים זאובים. מספר את הגמור שהוא לקח את הברכס המוזין ולכן הוא קיבל שכר שהוא נהיה מגדולי רומי ואף קראו לו על שם רבי, ברל יונס. זה בן של אריה, באנגלית ליין זה אריה. ורבי היה אריה. אבל מה רואים מזה? יצא בסקויל שבאמת ברכס המוזין שווה ארבעים זאובים. זה אומר שכל ברכה זה עשרה זהובים, זה מוסר השכל לכל החיים. אומר את המשנה, כתוב במשנה שאם הוא כיסה את הדם, ואז זה נתגלה שוב, הוא פטום על חסות עוד פעם. כי כתוב בפסוק, וכיסוהו, יש לו, זה מיעוט, פעם אחת, זהו. אבל זה לא דומה ל"השו ושא ודאי". "השו ושא אם יש לך שכן רע, שכל יום מאבד דברים, חייבים להחזיר לו את הדבר, אותו דבר, אותו חפץ, אותו שור, מאה פעמים. כי אין בפסוק, בהשאב סבבית מיעוט, כאן יש מיות בכיסאו. אם כיסה הרוח, וכבר אי אפשר, אי אפשר לעשות כיסוי, כי זה כבר מכוסה, אז אתה פטור. אבל אם זה התגלה, אז נוצר חיוב בשבילך. למה? זה לא נוצר. כי אין דיחוי במצוות. המצווה הייתה שם כל הזמן, פשוט לא יכולת לעשות את זה. אין דיחוי במצוות. כמו שיש דיחוי במזבח. יש דיחוי במזבח. מה זאת אומרת? בן אדם מביא קורבן. והוא לא יכול להקריב אותה בגלל שהיה איזה נקע קטן במזבח, צריכים לעשות שיפוץ למזבח. אבל ברגע שהוא שחט את זה, כבר לא יכלת לא להעלות את זה, אז הוא נדחה לגמרי, ואפילו אחרי השיפוץ, אי אפשר להעלות אותו על המזבח, כי יש דיחו בקורבן, יש דיחו במזבח, אבל אין דיחו במצווה, אז תכף נראה הלכה מעניינת שלא נוגע לזה. כתוב במשנה שדם שהתערבב עם מים. כל עוד שהוא נראה כמו דם, והוא עבה כמו דם, אז הוא דם, דם לכל דבר. אז בואו נגיד סתם לדוגמה, יש לו פעמיים מים, פעם אחת דם. יש לו כפול מים, יש לו שתי ליטר מים וליטר אחד של דם, זה הורס את הדם. אבל אם יש לו פחות מים, זה לא הורס. אם יש לך יין שנראה כמו דם, אז לעולם זה יהיה אדום. אז איך, איך אנחנו יודעים? אז הולך לפי המים, שתי ליטר יין יהרוס את הדם, וכן שתי ליטר דם של בהמה, או דם של חיה, של הקזה, שהוא עוד חי, שזה לא חייב בכיסוי, זה הורס את הדם. אומר רבי יורכבי חידוש עצום, כשזה מגיע למזבח, דווקא אם נפל המים לתוך הדם, אז זה לא מתבטל, אבל אם הדם נופל טיפה טיפה, טיפה לתוך המים, כל טיפה שנכנס לתוך המים הוא מתבטל. ונכון שאחר כך יש לך כל כך הרבה דם שנפל וזה מצטרף ביחד וזה נראה כמו דם וזה עבה כמו דם, זה לא דם. למה? כי יש דיחוי במזבח, כי כל פעם שזה מתבטל זה נדחה. אבל אומר הפופ, אצלנו, בסוגיה שלנו בקיסוי דם, כל טיפת דם שנכנס למים זה מתבטל. אבל אחר כך זה מצטרף, זה נאור, זה מתעורר וזה מצטרף ביחד, ואז אתה מתחייב, אם זה נראה כמו דם, וזה עבה כמו דם, אז אתה כן מתחייב בכיסוי דם, כי אין דיחוי באמת צבוע דם על הסכין. אמרנו לפני כמה ימים, שאפשר לגרד את זה ואתה מתחייב בכיסוי דם. מסביר רבי יהודה, וככה הלוכה. למה היום אנחנו לא מגרדים דם מסכין של שחיטה, או מכסים את הדם על השחיטה? מכיוון שרבי יהודה מסביר, מתי אתה חייב לכסות דם של הסכין? אם אין לך דם אחר. אבל אם יש לך דם אחר, אז אתה מתפטר בכיסוי הדם של האחר, ואתה לא צריך לכסות את הדם של הסכין. הוא אומר, אנחנו יודעים, כדי להכשיר פירות בטומאה, זה צריך או מים, או מהמשקים, שבע משקים. מה קורה, מי גשמים, אנחנו יודעים, זה לא נחשב מים. עד, אלא אם כן, אתה לוקח את המי גשמים, ואתה אומר, אני רוצה לשתות את זה, אני רוצה לעשות כלים עם זה, אבל סתם מי גשמים, שזה בשביל שדה, זה לא מכשיר לקבל טומאה. אז אם יש לך מי גשמים שתרבבו בדם, אומרת הגמרא, כל עוד שזה נראה כמו דם, יש לזה, זה עבה כמו דם, אז זה יכול להכשיר פירות לטומאר. רבי אסי אומר שיש כאן חידוש אחר. דם שהוא מקרש עולה למעלה מתוך הדם, שזה נראה כמו מים, זה מאוד צלול, קצת צהוב, צלול. זה שונה מדם. אומרת הגמרא, אם, אם יש את המים הזה ביחד עם הדם, וזה נראה כמו דם, אז זה מכשיר פירות. ואם יש בתוך המים מהצלולים האלה כזית של דם רגיל, דם אדום, ומישהו אכל את זה, שתה את זה, חייב קורס. ואם ברביס יש את המים מהצלולים האלה, ויש רביעית של דם רגיל, אז זה מטמא באוהל. שיהיה לכם שבת שלום ומבורך, נראה אתכם במוצאי שבת.